לחיות בתשוקה איתי, איריס שביט, בכל יום שני בתשע בערב ברדיו החיים הטובים. בתוכנית התארחו מדי שבוע אנשים מלאי תשוקה ומעוררי השראה. ערב טוב חברים, ערב טוב, איזה כיף שהצטרפתם אליי הערב. ויש לנו היום תוכנית מיוחדת מאוד. בתוכנית שלי מתארחים שני אנשים שפשוט זכו באירוח בתוכנית הזאת. למה? בעיקר כי הם מתעניינים בתשוקה. תשוקה מדברת אליהם, הם השתתפו בהדרכות שעשיתי, הם נבחרו בהגרלה מבין מאות אנשים, ואני רוצה להגיד לכם משהו לגבי מזל, תזמון, טיימינג, לא משנה איך תקראו לזה. האנשים שנבחרו, תכף אתם תכירו אותם כמובן, פשוט אחלה בחירה הייתה לנו. אחלה מזל. אז ערב טוב לאורח הראשון שלי, אלן ליאב שמש, ערב טוב. שלום, שלום. שלום לכולם, שלום למאזינים. כן, הגעתי. בואי, יש לך קול רדיופוני. תודה. הייתי את האמת בתקופה של הרדיו משנות ה-90 המוקדמות, היה את הרדיו הפיראטי, אז התנסיתי, יצא לי קצת להתנסות בהנחה. אז אתה פיראט כזה? כן, יש לך קטע פיראטי בו. אוי, נתת לי רעלה תחפושת, זה טוב. יש לך הרבה דברים, תכף נדבר על כל הקוריוזים שמחוברים אליך, אבל בוא נגדיר ככה שאנשים ידעו מי אתה באופן פורמלי, לפני שאנחנו נוחתים עמוק למציאות. אתה מפתח תוכן, אתה יועץ, אתה מאמן לתקשורת אפקטיבית מול קהל. אני מאוד אהבתי את זה, כי העניין הזה של תקשורת אפקטיבית, זה מה שאנחנו עושים כאן. אנחנו עושים רדיו שהוא אמור לתקשר בצורה אפקטיבית עם הקהל שלנו. נכון, האמת, כל תקשורת בחיים שלנו אמורה להיות אפקטיבית. אוקיי, אז בוא נשאל אותך לפני הכל. אתה בגיל מאוד מאוד צעיר נדבקת בחיידק. כן. חיידק וירוס רציני מאוד שלא עזב אותך עד היום, וקוראים לו חיידק הבמה. אמת. נכון? אמת, נכון. אתה רוצה לשתף מתי גילית שאתה חולה אנוש בחיידק הזה? כן, האמת היא שמה שאני זוכר את עצמי, מגיל קטן, תמיד רציתי להיות על הבמה. ולצערי אני נטול כישורי משחק, ככה שלקחת את זה לתחום המשחק ולהציג, זה פחות... פחות דיבר אליי. ניסית? אתה אומר שאתה נטול כישורי משחק, ניסית? כן, אתה יודע, בוא נראה, הכי קרוב שהגעתי אליו זה לעשות סטנדאפ, בוא נגיד, לעמוד מול קהל ולנסות להצחיק. בוא נראה, זה המשחק הכי אכזרי שיש. זה ממש, זה מזוכיזם. זה דורש אומץ, אדיר. מזוכיזם לשמוע. אני, יש לי את ההרגל של לקפוץ למים, לא משנה מה יהיה, להתנסות. אתה לא בודק אבל שיש מים. לפעמים אתה מתרסק. נכון. זה מה שקרה? נכון. התרסקת? האמת שכן, תראי, סטנדאפ לא, זה דבר מאוד קשה. זה באמת, אומרים שאת יודעת, שהקהל אומר, תצחיק אותי, זה כבר מוד שמכניס ללחץ. וואו, הם יושבים ובוחנים אותך כאילו את התחת. ואת צריכה למדוד כל מילה וכל פן שיהיה מתוזמן. זה רק נראה כזה שזה בשלופים, נכון? זה מה שאני אומר, צריך כישורים מסוימים שבאמת, או שעובדים עליהם או שנולדים איתם, אחרת זה מאוד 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 קשה. אז אפשר להוסיף למה שנקרא הניסיון העבר שלך, גם את הנושא הזה של סטנדאפ. כן, לא, אני שמח שניסיתי. גם אם לא הצלחתי, העיקר שניסיתי, תדעת. כל במה שיש אפשרות לקפוץ אליה, אני חושב ש... ניסיתי הרבה מקומות והרבה סוגים של במות. התנסיתי, וגם אם לא תמיד הצלחתי, העיקר שעשיתי, העיקר שקפצתי. אתה לקחת בעצם את האהבה הזאת, ואתה יודע, אנשים אחרים לוקחים את האהבה הזאת ומנסים להגשים את עצמם בדרכים עצמאיות, מנסים ללכת, אתה אומר, לא במה, לא תיאטרון, אבל מוצאים את הנישה שלהם, הרצאות, כל מיני דברים כאלה. אתה לקחת את זה בתוך מסגרת שכביכול, למי שמסתכל על זה מבחוץ, היא מסגרת מאוד נוקשה. אתה בעצם עובד בתור שכיר בארגון, נכון? אמת. בוא תספר קצת מה אתה עושה, ואיך בעצם אתה משלב את החיידק הזה, ואתה מדביק בחיידק הזה את שאר האנשים. אז זהו, התשוקה שלי בעצם מורכבת משלושה עולמות שמאוד קרובים לליבי. העולם הראשון זה כתיבה, עריכה והגעה של תכנים, של מסרים, גם בעברית וגם באנגלית. אני מורה ללשון, גם בהכשרה שלי, יש לי גם תעודת הוראה באנגלית, שפות תמיד ריתקו אותי. אני מאוד נהנה לכתוב, אני גם זוכר את עצמי מעט מגיל מאוד מאוד צעיר. כותב, לא משנה. אתה עדיין כותב? עדיין כותב, כל יום אני כותב. יש לנו הרבה על מה לדבר, אבל לא יהיה לנו זמן עכשיו. אז זהו, כן. זה חלק מהתשוקה, זאת אומרת, זה משהו ש... התשוקה זה משהו שהוא מתמשך, זה סוג של... נכון, תשוקה היא דרך חיים, היא לא סתם מטרה, היא... אני מלמדת על זה, אז... נכון, זה דרך חיים, וזה משהו שהוא מתמשך, זה משהו שאת הולכת לישון איתו, ואת קם איתו בבוקר, ואת מרגישה שאת נהנית לא רק את נהנית גם מהתהליך, לא רק מחכה לרגע שבו תגשים את היעד שלך, או תגידי, אוקיי, הצלחתי. את נהנית ומקבלת סיפוק מהתהליך עצמו. אז זה הדבר הראשון. כן, אז זה כתיבה, כתיבה של תכנים. הדבר השני, העולם השני, זה עולם של עיצוב, עיצוב גרפי.
זה בעצם השלב של לקחת את התכנים עצמם ולהפוך אותם לויזואלים, למעניינים, ליותר מושכים, ליותר מרתקים. ליה, עד היום מישהו אומר לי, תעצבי לי פלייר, אני מתרגשת, כאילו, אני יוצאת משרד פרסום, אני בוגרת מכללת הדסה, מדהים אותי שאתה מספר את זה. אוקיי, אז כתיבה, עיצוב ו... כתיבה, עיצוב, והשלב השלישי זה ההנחיה, זה לקחת את ה... דווקא את הכישלון שהתחלנו איתו, זה המעניין שהתחלנו עם כישלון, זה לקחת את הכתיבה ואת העיצוב ו... לעמוד על במה ולהעביר את התכנים האלה בצורה... של כתיבה ועיצוב. לא, אני כותב, אני מעצב ואני מעביר. אני מעביר למשל קורסים, סדנאות. אז העיצוב שלך בא לידי ביטוי למשל בעיצוב הגרפי של המצגות? נניח מצגות, מצגות, מצגות עסקיות. כן, נניח יש לך עכשיו מוצר שאת רוצה למכור או הרצאה שהיא השראתית למשל. כן. אנחנו כותבים ביחד את הסיפור. אנחנו מעצבים את המצגת כמו שצריך, כמה שיותר לחתוך את המלל ולהפוך אותו לויזואלי. וגם כל מה שקשור לפרזנטציה אפקטיבית, שזה עולם, עולם ומלואו, לעמוד מול קהל. איך להציג, כן. כן, איך להציג, שזה, את יודעת, יש בו 20-30 רכיבים, שכל רכיב הוא עולם מרתק, לפחות אותי. אני דיברתי לא מזמן, האמת שכבר עבר די הרבה זמן, עם עידית נוידפלדר, אתה יודע מי, היא שחקנית, והיא מאמנת לפרזנטציה ולהצגה מול קהל, אז היא גם דיברה המון על העניין הזה, שיכולים להיות לך תכנים מדהימים, מדהיבים, אבל עדיין, אם אתה לא יודע איך להעביר אותם בצורה תקשורתית אפקטיבית, אתה מפספס הכל, אנשים ירדמו מולך. בדיוק, בדיוק. ובגלל זה אני בר מזל, באמת, כי אני עוסק בשלושה תחומים שמשלימים אחד את השני. ואיך אתה מביא את זה לידי ביטוי בעבודה שלך לתור שכיר? איך זה קורה? אז אני שייך גם לעולם ההדרכה וגם לעולם השיווק, וכתיבה שיווקית היא כתיבה שונה למשל מכתיבה טכנית. היא כתיבה מאוד טכנית. יש כתיבה טכנית, לכתיבה שיווקית יותר משכנעת. כן. זה סוג קצת שונה של כתיבה. ואני מעצב מצגות עסקיות, וגם שוב, קופץ על הבמה, בכל אפשרות שיש לי נותן מהידע שלי הלאה, ובזמן האחרון גיליתי את התשוקה האמיתית שלי, זה לקחת את כל הדברים האלה, לקחת צעד אחורה, ולאמן אנשים. בתוך הארגון או בלי קשר? כן, פשוט פניתי לחלק מהמנהלים, מנהלים בשיווק ובשירות, והצעתי להם, אתם מעבירים כל כך הרבה הרצאות, יש לי כל כך הרבה ידע, יש לי הרבה מה לתרום לכם, בואו נבנה תוכנית ביחד. ונרוץ איתה הלאה, ואני באמת מרגיש גם הפידבקים שאני מקבל, שינוי. כן, שיש לי באמת כוח להשפיע ולשנות. וזה משהו שאתה רוצה לעשות גם מחוץ למסגרת שבה אתה עובד? אז זהו, זה נשלב אחד לפני הקפיצה החוצה, אני בדיוק עכשיו חוקר את עולם השיווק, ורואה את כל שזה עולם. עולם סוער. כן, גיליתי סוער. שיש ברנג'ה כזאת של יד לוחצת יד, ו... שיווק באינטרנט, ביוטיוב, בפייסבוק. כן, זה לא רק לוחצת יד, זה, אתה יודע, אז אין מה לעשות, אנשים, דומה מושך דומה. זה סוג של תודעה כזאת, שברגע שאתה נמצא בה, אז אתה מושך אליך סוג מסוים של אנשים. כן. אתה לא יכול לברוח לזה, אבל בוא נשעשע קצת את המאזינים שלנו, אוקיי? למשל, תראה לי רגע את הגרביים. גרביים? גרביים. שכחתי שכתבתי. גרביים. נכון, הנה, פה. חברים, ליאב, כל הזמן גורב גרביים עם דמויות מצוירות. יש לו מיקי מאוס? מי זאת, מיקה או מיקי? זה מיקי. זה מיקי מאוס, הפעם יש לו לגרביים מיקי מאוס, ויש לו אוסף של 100 זוגות גרביים מצוירים מכל המקומות בעולם. מאיפה זה התחיל השיגעון הזה? קיבלתי את הזוג הראשון שלי בגיל 18. אוקיי. לא, יש לי משיכה לדברים, קודם כל כל אדם שאוסף, שיש לו אוסף מסוים, אז יש תמיד את הפריטים הנדירים שקשה לאסוף וקשה להשיג, ואת הגרביים אליהן בארץ. אז אין גרביים מצוירים בארץ? כאלה לא, למבוגרים לא. כשאני נכנס ושואל, יש לכם גרביים מידה 43 לגבר? מראים לי את הדלת, כן. אני חושב שהגרביים האלה הם משהו שמשמר בי את הילד. זאת אומרת, אני חושב שבכל אחד מאיתנו יש את הילד שעדיין נמצא בתוך תוכנו. רובנו מנסים להסתיר אותו. כן, אבל הילד שומר עלייך, אתה יודע, צעיר. אני עדיין עם הילדים שלי קופץ לתוך הבריכה של הכדורים בג'ימבורי ומטפס על ה... מגלצ'ות, למרות שהגב הוא לא אותו גב. נראה לי שהילדים שלך זכו באבא שווה. רגע, רגע, לא, זה רק אחד, רגע. אתה לא שותה קפה. לא שותה קפה. לא שותה קפה מאיזשהו טעם. זה מעניין, למה? כי אני יודע שהרוב כן שותה קפה. למה אתה לא שותה קפה? לא, זה לא טעים לי. זה פשוט לא טעים לך, זה לא איזה עיקרון. יש לי בעיה בקולטנים בלשון. אתה רק יודע לדבר, אתה לא יודע לשתות. לא, הקולטנים של הטעם, אני רק מתוק. כן? כן, רק מתוק, אני לא, okay. לא שותה אלכוהול, וגם המלוכים, תתני לי עכשיו את כל הפיצוחים האלה, כן, גם זה. כלום. אתה לא ישן עם קרית. לא, אף פעם לא ישן עם קרית. ועדיין אין לך כאבי גב. כן, אתה תמיד נוהג יחף.
כן, גרביים. זה מעניין, עם הגרביים או שאתה מוריד גם את הגרביים? לא, נשאר עם הגרביים. אז האוטו שלך תמיד נקי. כן, לא, אני לא אוהב נעליים. אם הייתי יכול עכשיו להוריד נעליים, הייתי מוריד. תרגיש חופשי, אני לא אעצור אותך. כן, אני חולץ. תחלוץ, אין שום בעיה. ועוד משהו, אתה חבר בלהקה. כן. להקה שהוציאה כבר שני אלבומים, מוזיקה כזאת שאנחנו לא מכירים, אבל הקטע מעניין עם הלהקה הזאת שהיא בעצם מפוזרת על פני כל העולם. אחד, אתה כותב באנגלית בישראל, השני ברוסיה והשלישי בקנדה. כן. ואת כל המוזיקה שלכם אתם עושים באינטרנט. תשמעי, זה נפלאות האינטרנט. זה פשוט לא יאומן. כן, זה, עם זה, תוכנות זה... עריכה, איך זה בדיוק לא, קורה? לא, זה מאוד מצחיק. הבחור שבקנדה מלחין את המוזיקה. אתה כותב את השירים בארץ? זהו, בחור ברוסיה מקבל את המוזיקה, והוא לא יודע אנגלית, לא מדבר מילה באנגלית. אז הוא שר את המוזיקה איך שהוא רוצה שזה יישמע. אז אני מקבל קובץ MP3 של Rhymes is around, ואז אני לוקח את הדוברמברבר הזה, וצריך לכתוב סיפור. שיר זה גם, זה פרויקט, זה לא פשוט, צריכה לכתוב סיפור. להתאים לו מילים. חריזה, וצריכה שהמילים יחריזו ושיהיה להם היגיון. אני לוקח את האברקדאברה הזה שלו, וכותב את המילים באנגלית, ומחזיר את זה אליהם בקובץ, ואז הם לוקחים את זה לסטודיו, וככה נולד דיסק. תגיד, וזה נורמלי שקודם יש את הוואמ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 
עדיף ככה, אני לא מבינה כלום בהפגה. אבל זה נפלאות האינטרנט, זה העולם הגלובלי שלנו, את יודעת. איך הגעת להם לבן אדם שלא דובר אנגלית ושנמצא בכלל ברוסיה? איך נוצר החיבור הזה? קודם כל, שניהם הם רוסים. אוקיי. אתה דובר רוסית? לא, ממש לא. אז אנחנו מתקשרים בעיקר בשפת סימנים. בשפת סימנים דרך האינטרנט, דרך הסקייפ כזה. בשפת הסימנים, כן. אבל זה תהליך שהוא, כן, אני יודע שהוא לא, הוא נוגד את חוקי ההיגיון, אבל... כבר שני אלבומים הוצאתם ככה, תשמע, זה לא פשוט. שני אלבומים, את יודעת, לא הרחבתי מרפסת בבית. לא משנה, אבל בוא נה, אתה בחרת פה שיר, אני חושבת שהיית צריך להביא לנו שיר שלך. שנכיר את המוזיקה. כן, טוב, אני פחות הופך על עצמי לשירים. אבל זה אותו סגנון, זה מאוד מעניין, זה פופ אלקטרוני, זה מוזיקה מלודית. זה בעצם כמו המוזיקה של שנות ה-80. מה, זה קליידרמן כזה? לא, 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 כמו מוזיקה של שנות ה-80, הקליטה והפופית, היא הלכה והתפתחה, היא נשארה איתנו, היא פשוט לא מיינסטרים, אז לא שומעים עליה כל כך הרבה, אבל מוזיקה מאוד מלודית ומאוד נעימה לאוזן. טוב, אני מבקשת אחרי הזה את... שלח לי קישורים, כן, נשמע. אתה כמובן גם מורה לאנגלית וללשון, נכון? ואתה לימדת אנשים, היית בין הראשונים בארץ שלימדו וירטואלית, לימדו דרך האינטרנט לבגרויות. כן. נכון, איך הגעת לזה? זה הכל בזכות, יש לי גישה שבה, כמו שאמרתי לך, שאני זורק את עצמי למקומות שאני לא יודע איך אני אצא מהם, אני מציע. ואם אני מקבל תשובה חיובית, אז אני הולך על זה בלב שלם, בטוטליות. It takes two to tango, אתה יודע, אתה מציע, ומישהו צריך לקבל את המישהו הזה שמציע את עצמו ושלא מבין כלום. בדיוק. אז הוא גם צריך אומץ. נכון, נכון. זה אומץ הדדי. נכון, בשנת 99 באמת יצא מכרז של משרד החינוך, שאומר, אוקיי, אנחנו רוצים לנסות לראות מה זה ללמד למידה מתוקשבת. ועבדתי באותו זמן במכון שיינרמן, שכבר הרבה זמן לא קיים, אבל הם זכו בפרויקט הזה, והצעתי את עצמי, אמרתי, אני רוצה ללמד לשון. ישבתי באולפנים בגילת תקשורת בפתח תקווה מול מצלמה, ו-500... פעל פיאל פועל התפעל? כן, התפעלת איתם? דגש קל בפה. התפעלת איתם? התפעלו מאוד. וכן, מצאתי את עצמי יושב באולפן, ומשדר, את יודעת, קורס בלשון ל-500 תלמידים שמפוזרים פני כל הארץ. זה היה... הם עברו את הבחינה? לא עקבתי, אבל אני אבדוק. היית מורה טוב? אני, כן. אני עד עכשיו, אני מלמד. כי זה משהו שאת אוהב לעשות. כן. כן. אתה מאמין שכשבן אדם נהנה ממה שהוא עושה, אז יש לו סיכוי הרבה יותר גדול להצליח? או, זו שאלה רטורית. זו שאלה רטורית? נכון, כן. אני לא חושב שיש הרבה אנשים שבאמת קמים בחיוך והולכים לעבודה ומרגישים שיש להם סיפוק. אלה דווקא אנשים שאצלם צריכה להתעורר התשוקה לאיך אני יכול למצות את עצמי ולבחור כיוון אחר. ודווקא הפחד מהכישלון לפעמים הוא הסוד של ההצלחה. איך אתה התגלגלת למקום... שאתה בעצם ממצא את כל התשוקות שלך, את האהבות שלך, את הכישורים שלך. אני, לדעתי, שום דבר לא במקרה. אתה יצרת ואתה בנית את התפקיד הזה. אתה מסכים איתי? לאט לאט כן. אני לא יודע אם בתחילת דרכי... לא באת ואמרו לך, זה התפקיד תאייש אותו. לא, ואת רוב הדברים למדתי לבד. זאת אומרת, עיצוב, את יודעת, צריכה ללכת וללמוד. אני לא מומחה בעיצוב, אבל אני כן יודע לקחת דברים, כן יודע לכתוב דברים בצורה נכונה, להעביר מסר בצורה אפקטיבית, כן יודע לתמוך בויזואלית הנכונה, וכן מכיר ולומד כמעט כל יום על איך להעביר הרצאה בצורה אפקטיבית, וההנאה העצמית הזאת בעין שלי,
והמוטיבציה והמשמעת שלי והצבת יעדים והעמידה ביעדים וסימון וי על כל הצלחה קטנה כזאת מבחינתי, אני גם חוגג הצלחות קטנות. זה חלק מתהליך שהוא תהליך מנצח, אני חושב. זה אופי של, בדרך כלל, של עצמאים שיוצאים החוצה ומוכנים, מה שנקרא, להתאבד על התשוקה שלהם. ואתה לוקח את הדבר הזה ומיישם אותו בתור מישהו שהוא שכיר. ואני חושבת שיש פה מסר מאוד מאוד חשוב לאנשים שמאזינים לנו, והם לא רוצים לצאת לדרך עצמאית, אבל הם כן רוצים לחיות, נגיד, כמוך. אוקיי? חיים מלא תשוקה, הגשמה, השראה. איך אתה יכול לקחת את התפקיד שלך ולעצב אותו בדמותך? איך אתה, אם היית צריך לתת למישהו עכשיו איזשהו טיפ, אתה נמצא באיזשהו תפקיד ואתה מרגיש שאתה לא מרגיש סיפוק, איך אתה יכול, איזה פעולות אתה מציע לבן אדם לעשות כדי להגשים את עצמו בתוך המסגרת? אז אני חושב שקודם כל אסור לפחד מהמילה שינוי, מלעשות שינוי. אנחנו רובנו חיים בסוג של comfort zone, יש לנו כמה מעגלים, המעגל הכי קרוב אלינו זה ה-comfort zone, נוח לנו, יש לנו שגרה, עבודה, משפחה, ילדים, איזה תחביב או שניים, ונוח לנו איתו, אנחנו מפחדים משינוי. ושינוי, קודם כל, לא רק שלא צריך לפחד ממנו, צריך להבין באמת ששינוי הוא משהו שהרבה אנשים מרגישים איתו לא נוח. בואי נעשה ניסוי, למשל. יאללה, עליי? כן, סיום, תניחי פה את המשקפיים. רגע, רגע. כן, המאזינים גם מוזמנים שתף בניסוי. מה, אני מרגיש מורי גלר. תביאו שעונים, תנסי לשלב רגע ידיים, שלבו כולם ידיים. לשלב. כן, שלבי ידיים. תשימי לב איזה יד נמצאת מעל, נכון? שיד אחד מתחת, ואחד שהיא בולטת. מי אצלך, שמאל או ימין? שמאל. שמאל. מעל. יפה. עכשיו אני רוצה שתפתחו כולם את הידיים, תנסי לשלב הפוך. שהשנייה תהיה מעל. אוקיי. זה לא נוח, נכון? פחות אינטואיטיבי. זה קצת קשה, נכון? כי זה סוג של הרגל. גם אם הייתי מבקש ממך לשלב את הכפות של הידיים, תראי שיש לך אגודל אחד שנמצא מעל השני. אם היית מבקש ממני לצחצח שיניים ביד שנייה, ביד אחרת, ולשים את השעון. ביד שמאל, כן, נכון. אני בכלל שמאלית, אז יש לי קצת פה דיסוננס, אבל אתה צודק. אז שינוי... הדברים הכי קטנים. שינוי הוא לא נוח מטבעו. אנשים רגילים להישאר עם ההרגלים של עצמם. אבל ברגע שלומדים להבין ששינוי הוא משהו שלוקח זמן, הוא משהו שצריך לתרגל אותו, משהו שצריך גם מחויבות בשבילו. ברגע שיש לנו את המחויבות הזאת, ואנחנו מרגישים שאנחנו בשלים לעשות שינוי בחיים, אז מכינים לעצמנו תוכנית, מכינים לעצמנו יעדים, יעדים שהם ברי הגשמה, לא יעדים לא ריאליים. כי את יודעת, אנחנו יכולים להתאכזב למשל, ולחזור אחורה ולהתייאש מהכל. ולאט לאט ללכת לפי התוכנית ולזאת את התשוקה כמובן, ואז לעשות תוכנית כזאת וללכת. מה שאתה אומר בעצם זה שגם בן אדם שנמצא בתוך איזושהי מערכת סגורה, לא יודעת איך להגדיר את זה אחרת, אתה יודע שיש לו יעדים ומטרות ושעות עבודה, הוא יכול להגשים את עצמו אם הוא מסכים לעשות שינוי. עכשיו, השינוי זה לא תלוי בבוסים שלך, השינוי לא תלוי בעובדים שלך, השינוי תלוי בך. איזה סוג של שינוי, בן אדם שקם בבוקר ואומר, איזה בסה, אבל אני צריך ללכת לעשות את מה שאני עושה היום, איזה סוג שינוי הוא יכול להכניס כדי להגשים יותר את עצמו, להרגיש שהוא יותר... גם בבוקר עם חיוך. אז תראי, אז יש הגשמה שהיא הגשמה אישית, אני חושב יש הגשמה מקצועית. לעשות הגשמה, להגשים את זה מבחינה מקצועית, יש בזה גם הרבה סיכונים. להגשים מבחינה מקצועית יש סיכונים? כן, זאת אומרת, נגיד נניח לעזוב מקום עבודה וללכת להיות עצמאי. זה רעיון שהרבה פעמים הוא רץ אצל הרבה אנשים בראש, ובאמת צריך את האומץ לעשות את זה. ויש הרבה פחדים שהם, אתה יודע, אנחנו רואים באיזה עולם אנחנו חי. לא מזמן עשו סדרה בטלוויזיה, בערוץ 2, יש בלגן שלהם, ואיזושהי תוכנית על הקושי של עצמאים לשרוד במדינה הזאת. נכון, נכון. בגלל זה להגשים את הצורך מקצועית זה משהו ש... בשביל להצליח בו, קודם כל, את צריכה שליטה מקצועית באמת במה שאת עושה. גם אם זה שירותים שאת נותנת, או אפילו גם בדיבור מול קהל, אם את רוצה להעביר השראה לאנשים, או את רוצה להעביר ידע, צריכה קודם כל שליטה מקצועית. אז אתה אומר, בן אדם שרוצה לשנות ולהתפתח ולהרגיש שהוא יותר מגשים את עצמו, קודם כל שילמד את התחום שבו הוא רוצה להתעצם. בדיוק. אתה צריך להיות אוטוריטה בתחום שלך. אוקיי. אתה הפכת להיות אוטוריטה בחברה שבה אתה עובד בתחום שלך? כן. אוקיי, וכמה זמן זה לקח ואיך עשית את זה? קודם כל, זה שוב, זה משמעת עצמית של למידה. אני לומד כל יום, אין יום, אני לפעמים נזכר שיש לי זוגיות גם ויש לי חיים, אבל אין יום שעובר שאני לא לומד משהו. וזה לא למידה של לשבת, לצפות בהרצאה או לקרוא איזה מאמר, או פשוט לשבת, לקחת את ולכתוב. אני לוקח מכאן את זה, אני לוקח מכאן את זה. אחר כך את לוקחת את כל התוכן
ומחלקת אותו, מחלקת אותו לנושאים. אני חייבת לשתף אותך, לפני שהגעתי לפה, אני מנויה על גלובס, ויש לידי גלובס, וכל מיני עיתונים שהיו, אתה יודע, התפתחות אישית עצמה, כל פעם יש להם נושא שמאוד מעניין אותי. אני לקחתי את כל העיתונים האלה, ואני ישבתי 3.5 שעות, ואני סיכמתי את כל הדברים המעניינים, אמרתי, זה הולך להיכנס לספר הבא שלי, והכל כתוב, יש לי מחברת כזו, מצחיק אותי שאתה אומר את זה. מעולה. כי זה ממש ככה, אני כל הזמן, אני מלמדת את האנשים שאני מנחה, אני אומרת להם, תקשיבו, כל דבר שקורה אתכם בחיים, זה לימוד. תשאלו את עצמכם מה אני לומד ממה שקרה עכשיו. אתה למשל עכשיו פה, יש משהו שאתה יכול לקחת מפה, יש משהו שאתה יכול ללמוד? כן, שוב, את יודעת, לייצר לעצמך מצבים, זה גם משהו שאומר, אוקיי, אני לא שוקט על השמרים שלי. אני מכוון לכל הכיוונים. גם שהתקשרת אליי, לקח לי זמן להיזכר. בכלל שאני רשמת. כי אני יורה להרבה מאוד כיוונים. זאת אומרת, אני רוצה לעשות את זה, ואני רוצה לעשות את זה, זה המהות של התשוקה. אני רוצה לעשות כל כך הרבה דברים, בתחום, כמובן, שאני יורה לכל כך הרבה כיוונים. כן, וכשזה קורה, אז זה קורה. וכל הדברים האלה תורמים להתפתחות האישית שלך, וגם להתפתחות המקצועית שלך. זאת אומרת, תעשו כל מיני דברים. אל תחשבו שיש רק דרך אחת. יש המון דרכים להגיע לאן שאתם רוצים להגיע. זה יכול להיות דרך ליצור קשר עם אנשים אחרים בתוך המסגרת שבה אתם עובדים. זה יכול להיות דרך ללכת ללמוד ולמצוא אנשים מבחוץ בכלל, מחוץ המסגרת שלכם, שילמדו אתכם, שיקדמו אתכם, אוקיי, וכמובן ליצור תכנים ולבוא, להציע, ליזום, ליזום. נכון, אני אספר לך אפילו עוד משהו. אני מאמן באמת, יש לי תוכניות של איך להעביר פרזנטציה אפקטיבית. אני מאמן הרבה מנהלים בחברה שלי, וישבתי לא מזמן בקופי טוק. קופי טוק זה אחת לרבעון, מגיע המנכ״ל, אנחנו 600 עובדים, והוא מעביר שעה וחצי, שעתיים של גרפים וסטטיסטיקות ומה עשינו ואיפה אנחנו. מאוד מעניין, כן. ואני יושב תמיד ומסתכל על אנשים בעין אחרת, איך הם עושים ומה הם עושים, ואיך הוא פתח ואיך הוא סוגר, ואיך הוא, יש לו רגעים של וואו, ואיך הוא מתקשר עם האנשים, ושוב. זה פיזי, ויזואלי, או שזה דרך המחשב? לא, לא, הוא עומד, אנחנו יושבים בחדר גדול, חדר אוכל, מפנים את כולו בשביל זה, ואני תמיד צופה ומסתכל, ואני, אתה יודעת, ואני יושב ואני אומר, וואו, יש כל כך הרבה דברים שאני הייתי מת לשנות בו, אבל רגע, אבל הוא המנכ״ל, כאילו מה, אני אבוא מישהו מהחברה ואני אגיד לו, שמה, אני רוצה לאמן אותך? ואז אמרתי, למה לא? כמו שאמרתי לך, אני יורה לכל הכיוונים. באתי אליו, אמרתי לו, תשמע, אני ככה ואני ככה ואני ככה. הוא יודע שאני עוסק באימון. אני אשמח מאוד לתת לך טיפים, לשפר כל מיני נקודות שהן נקודות חולשה. גם פידבק צריך לדעת. כן, ברור, ברור. את יודעת, אתה עושה את זה. מעולה, אתה חייב מחמאה יחד עם זה. והוא הסכים. והוא הסכים. ואתה הולך לאמן את המנכ״ל הגדול של החברה? כן, יש לנו תוכנית, כן, ואני מאוד שמח. ואני באמת מאמין, את יודעת, אני לא רק שמח על ההזדמנות שניתנה לי, אני באמת, באמת מאמין שעם הידע שלי, יש לי את האפשרות לשנות. וזה הסיפוק. לקבל כן, את יודעת, ממנכ״ל, זה יפה מאוד, אבל עכשיו המחויבות היא עליי, את יודעת, חובת ההוכחה עליי. עכשיו אנחנו נבדוק ברבעון הבא מה יצא. אתה מצלם את זה, זה מתועד ומתוקלט. אני אשלח לך את המצגת. האם הוא עושה ככה עם היד? טוב, לא רואים אותי ברדיו. כן, אה? עכשיו זה מצחיק שאת מדברת על הידיים. עברתי שבוע שעבר סדנה על שפת גוף, והתמקדתי שעה רק בידיים. עשיתי תחקיר, את יודעת, זה הייתה הרצאה של שעה, אני חושב ש 30 שעות ישבתי וצפיתי בסרטונים וקראתי ספרים ומאמרים והצלבתי מידע ואמרתי, אוקיי, איך אני מעביר שעה על ידיים? ועשיתי את זה בצורה מאוד מעניינת, ואני חושב שזה גם משהו שצריך להיות בכל הרצאה. כל הרצאה צריכה להיות מעניינת. כן, אתה מדבר על 4 מרכיבים שצריכים להיות בכל הרצאה שאמורה לתקשר אפקטיבית. מה הם? נכון, זה קודם כל הרבה לשלב הומור. שזה זה קשה למי שאין לו את זה. לא כולם יודעים. נכון. מי שאין לו את זה, עדיף שימנע לדעתי. עדיף לא לספר בדיחה, מאשר לספר בדיחה גרועה. נכון, נכון. זה תורה שלמה. אני יכול לדבר איתך עכשיו שעה, איך לשלב הומור. זה פשוט תורה שלמה. זה לחדש. קהל, בסופו של דבר, הקהל שיושב מולך הוא קהל שבוי. הוא אומר, אוקיי, תחדשי לי, מה יש לך לחדש לי? בעיקר בלמידה של מבוגרים, של been there and done that. כן, כן, שמענו עליך כבר. אז את צריכה לעשות את זה בצורה מעניינת, בצורה שמחדשת. ואני רק, כמו שרציתי להגיד לגבי הידיים, אז מה שעשיתי פשוט זה שידעתי שאני הולך, צילמתי את עצמי קודם כל בכל התנוחות של הידיים שאני הולך להלחצות עליהם, וגם צילמתי בסתר, הרבה מהאנשים בישיבות כאן, ואיך במסדרון ובקפיטריה, ובסוף, ואחרי שכן, ואחרי שהעברתי את כל התיאוריה, כאילו, הראיתי להם, הנה אתם, גדול. זאת אומרת
אני חושב שכל הרצאה, גם אם הכי משעממת שיכולה להיות, אפשר להכניס באלמנט של וואו. צריך... אבל זה עבודת הכנה רצינית, כן, לצלם אותם כן, קודם. אבל צריך להתחשב בקהל, אתה יודע, הקהל הוא קהל שבוי אמנם, הוא בא והוא אזוק הזמן, שעה, אבל צריך גם להתחשב, אם הוא כבר בא, אז תני לו באמת ערך מוסף. כן, הם יצאו משם בטח נלהבים ונפעמים, אחרי שהם ראו את עצמם כן, בווידאו. כן. אז רגע, אתה מדבר בעצם על ארבעה מרכיבים, בוא נזכיר אותם, השראה, הומור, דוגמאות וחדשנות. כן. נכון? מה זה השראה? השראה זה, זאת אומרת, הרבה מרצים כשמכינים חומר, מעבירים אותו קודם כל בצורה של הרצאה, כמו בבית ספר. כן. אני זוכר תמיד את המורים הכי גרועים שהיו, של, את לא מקשיבה, והמוח שלך בכלל במקום אחר. כשהשראה ניתנת, את מכירה את הסרטונים שיש בטד למשל. ברור. טד זה השראה, כל סרטון הוא השראה. והרבה פעמים את רואה בסרטונים כאלה אנשים שמספרים סיפור אישי, שהוא העצים אותם, שגרם להם לשינוי. דברים שאת לוקחת אלייך את הדברים, הרי שאת יושבת... השראה זה רגש? המון רגש, המון רגש. האמת היא שאנחנו פועלים קודם כל לפי הרגש. ברור. כשאת הולכת לקנות נעליים. בגלל זה אני שואלת אותך לפי העניין הזה. את הולכת לקנות נעליים, למשל. את קודם כל אומרת, וואו, אני רוצה. ואז אני מצדיקה. ואז בא החלק של המוח שאומר, רגע, רגע, אבל יש לי מספיק נעליים. לא, ואז אני מצדיקה. אני קונה עם הרגש ומצדיקה עם ההיגיון. ככה זה עובד. אז בגלל שאנחנו פועלים קודם כל לפי רגש, צריך גם לפנות לרגש של הקהל שנמצא. טוב, תקשיב, ליאב, אני... צר לי, אין לי מילה אחרת, צר לי. צר וצפוף. אבל כן, אנחנו ממש, זמננו תם, אני רוצה ככה להשאיר מקום גם לאפרת המקסימה שתגיע פה, ויש לך מילה אחרונה לספר למאזינים שלנו, מהמקום שלך, אתה יודע, רוב האנשים שמגיעים לפה הם אנשים עצמאים, שהם לידרים, מה שנקרא באופן עצמי, מחוץ למסגרות וחברות גדולות, אתה חושב שיש לך משהו להגיד למי שהיום מקשיב לנו והוא שכיר והוא באמת רוצה לצמוח ולגדול? תן לו איזשהו טיפ אחד, מה הוא יכול לעשות מחר בבוקר כדי לשפר את המעמד שלו, את העמדה שלו, את התחושה שלו ואת התשוקה של מה שהוא עושה? אוקיי, אז קודם כל באמת חשוב לזהות במה אתה טוב. מה אתה טוב ובמה אתה יכול לתת ערך לאחרים. כי בסופו של דבר אנחנו מוכרים, או מוכרים את עצמנו, או מוכרים מוצר. אנחנו... ברור, גם בשיחה, הזמן. זה סוג של מחירה. במה אתה טוב? איזה ערך מוסף אתה יכול לתת לקהל שלך? איזה ערך מוסף שהוא, אם הוא ייחודי רק לך, אז עוד יותר טוב. ברגע שאתה מזהה את הערך הזה, תלבא את התשוקה. את התשוקה שאתה יודע איך אתה תראה, איפה אתה היום, איפה אתה תראה אם תגשים את עצמך. אם תלתכנן את המנכ״ל. כן. כל השאר באמת תלוי בך. עם הרבה משמעת עצמית, ועם הליווי של התשוקה הזאת, ועם תוכנית שהיא מסודרת, ומקסימום שיפנו לך. כן, 0.5. לא, לא, תגיד את המספר. אבל ליאב שמש באינטרנט, באנגלית, אתם יכולים בפייסבוק למצוא אותו. כן, בשמחה, בשמחה. ליאב, אני שמחה מאוד שזכית בהגרלה שלנו. אני שמחה שהקשבת להרצאה שלי על התשוקה שנרשמת. אני למדתי ממך הרבה, כן. אני שמחה מאוד להכיר אותך. נראה לי שזו תחילתה של ידידות מופלאה. ואני מודה לך שהגעת אלינו לאולפן. אנחנו הולכים לשמוע שיר שאתה ביקשת. אנחנו הולכים לשמוע את Depeche Mode, שרים Enjoy the Silence, דווקא לאנשים שמדברים על דיבור, אתה מדבר על סיילנס? כן, כן, האמת, זה רכיב מאוד חשוב דרך אגב בהרצאות. ללמוד להקשיב. ללמוד להיות בשקט גם לפעמים. הפאוזות האלה הן מאוד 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 חשובות. מעצימות. אז אוקיי, אני שוב מודה לך עליה, ואנחנו הולכים לשמוע עכשיו את Depeche Mode, בבקשה, תנו לנו אותה.
חזרתם אלינו, איזה כיף שאתם איתנו, אנחנו עם אורחים מיוחדים שזכו בהגרלה ובהשתתפות בתוכנית שלנו של לחיות בתשוקה, ואני יושבת כאן בחצי השני של התוכנית עם אפרת, ערב טוב אפרת. ערב נהדר. קודם כל, אני מאוד שמחה שהגעת אליי, וקצת קשה לי להגות את השם משפחה שלך, בסנדי לאב? בסנדי לאב, כן. אז את יודעת ממה התלהבתי? שזה נגמר בלאב. כן, זה משהו שגילינו במשפחה ככה בכמה שנים האחרונות. זאת אומרת, זה זרם ולא שמתם לב לבסנדי לב עד שמישהו אמר לכם, שימו לב שיש לכם אהבה בשם? זה נראה לי התחיל מאחותי, היא פשוט חתמה את זה כאילו באנגלית בסוף איזה פעם אחת, ואז פשוט אני התלהבתי מזה והפכתי את זה איכשהו למיתוג בעסק שלי, את יודעת. את משתמשת בלב? אני משתמשת בלב, כן, באנגלית בסוף, כן. אוקיי, בואי באמת נציג אותך ככה למי שלא יודע עם מי אנחנו מדברים. אז יושבת פה אפרת בסנדי לב, שהיא בעצם... ההגדרה שלך גם מלאה תשוקה, עיצוב אופנה בתשוקה, עיצוב אישי בשמחה ובאהבה. יש לך כל כך הרבה מילים מושכות אותי בכל אופן, בתוך ההגדרה של העיסוק שלך. לכל משהו שקשור לפעולה, את מוסיפה איזשהו תחום שהוא רגשי. זאת אומרת, עיצוב באהבה, זה בתשוקה, זה מגניב להלאה. זה תמיד ככה או שזה רק לכבוד התוכנית שלנו? כן, לא, האמת היא ש... רגש זה משהו שהוא must מבחינתי, כמובן שיהיה רגש חיובי, שזה, את יודעת, שקונים או רוכשים משהו, אם זה סמלה, בגד כלשהו, עם כיף, עם אהבה, עם תשוקה, אז זה משהו שהוא הולך איתך, זה חוויה, זה הופך למשהו הרבה יותר מעצים, הרבה יותר כיפי. את מכירה נשים או אנשים שרוכשים בגד שאין לו, אין להם אהבה, התלהבות, איזשהו רגש שמלווה לזה? יש קניות שהן לא רגשיות?
אני חושבת שהכל מלווה עם רגש, רק לא תמיד מודעים לזה. זאת אומרת, יש מצבים שזה גם, זה יכול לבוא גם עם עצב, זה יכול לבוא גם עם כאב, סתם בשביל לפנק את עצמך או משהו כזה. בתור פיצוי כאילו. כן, אז זה לא תמיד נכון. אני חושבת שזה צריך לבוא באמת מהמקום הנכון. ולא מהמקום הנמוך, אלא דווקא מהמקום הגבוה יותר, להעצים את עצמך. בעיניי זה מקסים. אז בואי באמת ככה נדבר, נלך טיפ-טיפה אחורה, כי אני רק אסביר למאזינים שאפרת, מעבר לזה שהיא מעצבת, היא עברה כמה שלבים בהתפתחות האישית, העסקית שלה, וחשוב לי מאוד דווקא שתספרי למאזינים שלנו קצת על המקום שבו את גדלת, כדי שהם יבינו איך בן אדם שגדל עם סוג של מבחוץ זה אולי נראה קושי, הצליח לפרוץ דרך ולהגיע להישגים מאוד מאוד משמעותיים עם עצמו, עם החיים שלו. את גדלת במשפחה מרובת ילדים, נכון? נכון. תספרי קצת על איך זה לחיות במשפחה, 8 אחים אתם? כן, אני השישית. ותראי, אני לא רוצה להשתמש במילה קושי, כי היו לי שם המון חוויות שהן בלתי נשכחות, ואני חושבת שמי שגדל בבית שהוא בפחות מ2-3 ילדים לא יבין את זה. לא יבין לעולם מה שחוויתי. באמת, זה דברים שכאילו באמת אי אפשר לתאר אותם, זה פשוט כיף גדול. אם זה בימי שישי, בערבים, בחגים, אפילו בלילות שישנים, וכשפותחים הולכים מונופול ומשחקים. וואו. כן, זה פשוט כיף שאי אפשר, במיוחד שכולם באנרגיה חיובית, וכולם צוחקים ובגישה של לרדת אחד על השני, או את יודעת, אז באמת כיף, יש בזה הרבה דברים שהם טובים. אוקיי. צריך רק לראות אותם. הדבר היחיד שאני יכולה להגיד שבאמת היה חסר לי, זה הפרטיות, החופש שלי, אוקיי. עם עצמי. אבל את גדלת בבית, המסר, הערכים שאת גדלת אליהם, הם ערכים מאוד חיוביים. זאת אומרת, הערך של נתינה, של תמיכה, של הדדיות, גדלים בבית כזה, אז זה מובנה בתוך הסיפור הזה, לא הקטע של להקשיב לזולת. כן, את יודעת, תמיד באמת גדלתי במקום הזה שאבא תמיד היה אומר, תקשיבי. קודם כל תקשיבי, לפני שאת מדברת. אוקיי, תקשיבי. זה מתחבר למה שסיימנו את השיחה הקודמת. נכון. הקשבה. כן, וזה גם איפשהו ערכים של כבוד, ולהקשיב, קודם כל תקשיב לבן אדם, וזה, את יודעת, שזה משהו, זה ממש יפה, את יודעת, זה, אני רק במשך הזמן התחלתי להבין שזה באמת דבר יפה, להקשיב לבן אדם קודם, לפני שאתה כל כך בתשוקה לספר על עצמך, ולדבר על עצמך. ו... יחד עם זאת, את יודעת, גם זה כיף לספר באמת ולשתף. לא, ברור. את בעצם עד גיל יחסית מאוחר, בכלל לא הבנת שהתשוקה שלך וההנאה האמיתית שלך והגשמה אולי אפשר להשתמש במילה הגשמה ברשותך, היא בתחום הזה של העיצוב. בואי תספרי קצת איך התגלגלת, מה היו השלבים בחיים שלך. את הלכת לאוניברסיטה בכלל ללמוד משהו אחר. נכון, למדתי בכלל תעשייה וניהול. זה בכלל לא קשור. והאמת היא שהלכתי ללמוד את זה בכלל כי חשבתי על כיוון, את יודעת, משהו כללי יותר, כי לא ממש ידעתי מה אני רוצה, ידעתי שאני אוהבת... כמו רוב האנשים כן, לא ממש יודעים בגילאים האלה מה הם רוצים כן, לעשות, שיהיו גדולים. נכון, ובמהלך התהליך שעברתי עם עצמי הבנתי ש... אני מאוד יצירתית, אני מאוד אוהבת לעשות דברים. אפילו כשהייתי קטנה הייתי עושה, אני לא יודעת, בטוח יודעים, הצמיד הזה שעושים עם חוטים, את יודעת... כן, הצבעוני הזה. כן, המשולשים, וזה, זה. הייתי עושה דברים כאלה מלא כל הזמן. והריקוד שבכלל זה משהו שתנועה, זה משהו שאני מאוד... את רקדת. כן, המון, המון, רקדתי המון. את היית אמורה להיות רקדנית, נכון? רציתי. חבר'ה, אם אתם תסתכלו על התמונות שלה בפייסבוק, גם תבינו למה היא, מה שנקרא, בנויה לזה, אבל איכשהו זה התפלק לך. מכורח הנסיבות זה לא הסתדר. ואני שמחה שזה קרה, את יודעת? ברור, הכל לטובה. כן, כי אני פשוט נפתח בפניי משהו שהוא לגמרי לא ידעתי שזה יהיה זה, וזה היה פשוט... כזה, וואו, אוי מיי גאד. אז בואי נספר ככה. את יודעת, אנחנו קופצות קדימה, בואי נשתף את המאזינים. את הלכת ללמוד תעשייה וניהול, עבדת בתחום הזה, התמחות בלוגיסטיקה, נכון? נכון, נכון. עבדת בתחום הזה מאוד מרובע, מאוד מיינסטרימי כזה, מאוד כמו ש... מה שנקרא הולכת בתלם. לגמרי, כן, זה המשעמם בתור. זהו, והשתעממת מאוד. ממש. ומטבע הדברים שבן אדם מאוד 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 לא מרוצה ממה שהוא עושה, באיזושהי דרך הוא ימצא
הוא ימצא את הדרך או את הכלי לפלוט את עצמו החוצה מתוך המערכת הזאת. נכון, הייתה שם תשוקה בוערת שלא באה לידי ביטוי, ואז באמת הרצון באמת להבין מה אני אוהבת, מה אני רוצה לעשות. התחלתי באמת לחפור קצת בשורשים שלי ולדעת מה אני יותר אוהבת, מה שפחות סיננתי, ואז אמרתי שכאילו, וואו, יש לי כאילו את הקטע הזה של סרטוט למשל, והאהבה עם ההתעסקות בידיים. והתנועה כמובן תמיד נכנסת איכשהו, את יודעת, אפשר לראות את זה בהרבה דברים, מהדברים שאני עושה. וככה הצלחתי לשלב איכשהו, את יודעת, אני תמיד מספרת את הסיפור הזה שפגשתי את המורה לציור והיא חיוונה אותי. תספרי, את הלכת, הפסקת לעבוד בתור מהנדסת תעשייה וניהול, הלכת ללשכת התעסוקה, וביציאה מלשכת התעסוקה, במקרה, או שלא במקרה, פגשתי את המורה הציור שלך, נכון? כן, רגע, אני רק רוצה לתקן אותך, לא הייתי מהנדסת. אוקיי. אבל זה לא רלוונטי. התעסקתי בתחום משעמם עדיין. שעמם אותך. לגמרי, כן. עבדתי באיזשהו מחסן, דברים שקשורים לבינלאומי, שליחות וכל מיני שטויות כאלה. ואז פגשתי, עזבתי את העבודה ופגשתי את המורה לציור באחד מן הימים, חתמתי בלשכה, אמרה לי שיש איזשהו קורס בדיוק בשבילי, ושאני צריכה ללכת להתייעץ שם בהכוונה במשרד לתעסוקה. והלכתי באמת, והם נתנו לי איזשהו ייעוץ והכוון, ואמרו לי שיש שם קורס בדיוק בשבילי שנקרא תדמיתנות משולבת. מה זה? שאני בעצמי לא ידעתי מה זה. אבל כשהבנתי שזה תחום... הבנת שזה קשור לאופנה? לא, ממש לא. אני בראש ובראשונה רציתי משהו שקשור לסרטוט, וידעתי שאני חזקה בזה. אדריכלות? מה הדברים האלה? לא דווקא אדריכלות. פשוט קיבלתי ציון מאוד גבוה בסרטוט מחסנים, שזה קשור לתעשייה וניהול. ומשם בעצם העניין הזה של הסרטוט נפתח בפניי, ואמרתי שוואלה, זה משהו שכאילו באמת יכול להתפתח אצלי כמשהו שהוא כיפי ומענה. אז הלכת להכוונה ו... הלכתי להכוונה, והציעו לי את התדמיתנות משולבת, והבנתי שזה תחום שקשור לאופנה, רק אחר כך הבנתי את זה. זה, הבאתי לשם איזה כמה עבודות ככה שעשיתי. שסרגתי, כן. צעיפים, היית צריכה להביא תיק עבודות. סרגתי צעיפים וכובע ואיזה עפודה קטנה שעשיתי לאחיינית שלי, ווואלה, התקבלתי. שזה ממש בדיחה בעיניי, כי כאילו... כן, לגמרי. איך הם יכולים לדעת שמישהי שבסך הכל סורגת איזה צעיף יכולה להתאים לתדמיתנות, אבל כנראה שהם יודעים, את יודעת? הם ממש יודעים, את יודעת, והיו שם אלפי אנשים, באמת, כאילו, אני לא היחידה, ורק 20 התקבלו. ואת יודעת, פתאום אני... כנראה שהייתה לך עפודה ממש, ממש נפה. כן, האמת היא שאני, נראה לי ששמרתי את זה איפשהו בארון שם. צריכה למסגר אותה. כמו אנשים שמסגרים את הסיגריה האחרונה, צריכה לפעמים את התעודת, את מסגרי את העפודה. כן, אז זהו. עפודה שמנה התחילה שינוי. כן, אז כשהתחלתי את הלימודים, פתאום גיליתי עולם שלם, כאילו זה היה ממש מפתיע, את יודעת, סרטוט, דירוג, טקסטיל, סוגי בדים, את יודעת מאיפה זה הגיע, ואיך זה מתפתח, ואת יודעת איך זה נקרא שתי וערב, דברים שלא ידעת עליהם כלום. לא ידעתי עליהם. כמו רוב האנשים, למשל אני לא ידעת על זה כלום. ופשוט נפתח, כאילו כמו התודעה שלי, פשוט הכל נפתח פתאום. והרגשת כאילו הכל מתחבר? כמו שאת הולכת לדיסני ואת אומרת, וואו! זה ממש כאילו היה בשבילי וואו! וגם הסרטוט, וסרטוט גזרות, זה שזה בגודל ענק. אוקיי. כן, כי זה לא דברים קטנים ומינימליים, זה דברים גדולים. ופתאום אני יוצרת בעצמי חולצה, וצ'קט, וסמלה, ופרויקט גמר שעשיתי, ופרויקט שחור לבן, שאני זוכרת שהמרצה שלנו ככה התגב, היא עשתה ככה שואו על הפרויקט שלי, כי עשיתי אותו ממש מושקע. את פדנטית. כן, אני מאוד אוהבת ככה להרגיש שלמה.
עד שאני לא ארגיש שלמה עם עצמי, עם הבחירה שעשיתי, או עם מה שאני עושה, אז אני לא עוזרת. גם בעשייה, גם בביצוע שלך, את מאוד מדויקת. זה מאוד חשוב, כן. ואת יודעת, אנשים שאני פוגשת ביום יום מאוד אוהבים את זה, כי הם אוהבים שזה כזה, את יודעת. הם אוהבים את זה אצלך, אבל הם לא אוהבים את זה אצלם. רוב האנשים מעדיפים לעגל פינה. דווקא יש את אלה שמגיעים אליי, והם ממש כאילו מזדהים איתי, אז הם כאילו מתחילים איתי ביחד, כאילו, אפשר גם פה קצת, ואפשר גם פה קצת, וזה מגניב, כאילו, אני ממש אוהבת את זה. ואת לא מתעצבנת מזה. לא, זהו, ויש את אלה שאומרים לי, אני מציקה לך, ואני כזה, ממש לא, אני ממש נהנית מזה, זה כיף. את בעצם את מעצבת על פי דרישה היום, או שאת מעצבת באופן כללי, יש לך היום סטודיו, נכון, ואת עושה את העיצובים שלך, ואת השמלות שלך, ופשוט יש, אני ראיתי דברים שלך באינטרנט, כי לא יצא לי, אני מודה, אנחנו גרות באותה עיר, אבל לא יצא לי עדיין, כי רק עכשיו הכרנו. נכון. כי אני אגיע. אבל את בעצם מכינה מראש, או שזה רק על פי הזמנה? איך זה עובד? זהו, שאני החלטתי לעשות שילוב של שניהם. זאת אומרת, גם, אפשר לעשות גם הזמנות על דברים שהם כבר מוכנים, שאת ההשראה שלהם אני, את ההשראה אני בעצם מקבלת גם מלקוחות שאני מכירה ביום-יום, גם מהתנועה, אנחנו חוזרים קצת לתנועה. מה זאת אומרת לתנועה? סתם צורך העניין, יש רקדניות שמחפשות סמלות קלוש, שיש להם תנועה סיבובית, ולא דווקא דברים צמודים, או תנועה בבת שיש בו לייקרה, שהוא לא כאילו סגור ובלי תנועה. גם בגזרה עצמה וגם בסוג הבד. אוקיי. אז את מתאימה להם לפי מה שהם צריכים? כן, אז יש באמת אנשים שהם ככה מחפשים דברים מיוחדים, לא מוצאים דברים מסוימים, אז באמת הם מוצאים אותי ובאמת עושים הזמנה לפי. מגשימת משאלות. כן. נכון? זה לא פשוט, את יודעת, אני, הייתה לי חוויה בזמנו, אני זוכרת ממש לא סימפטית עם איזושהי תופרת, לא סימפטית כי אני חשבתי שאני יודעת מה אני רוצה, והיא ניסתה לתת לי את מה שאני רוצה, ובדיעבד אני הבנתי שאני לא מבינה כלום, והדרישות שלי, בסופו של דבר יצא משהו שלבשתי אותו, אבל כבר לא היה זמן, אבל אני באתי עם איזשהו משהו, והיא לא ידעה להגיד לי, תקשיבי, זה לא מתאים לך. את מבינה מה אני אומרת? כן, ודאי. יש פה הרבה עניין של, אנחנו מדברים היום על תקשורת, ואיפה התפקיד שלך בתור מעצבת לקחת את האישה או הגבר, את מעצבת גם לגברים? כן, כן. כן, מגיעים אליי גברים באמת מיוחדים, נדירים. ז'קטים וכאלה. כן, דווקא לאחרונה הגיע אליי בחור מקסים מקסים, שביקש ממני איזשהו ג'קט שהוא לא מוצא בצבע כחול שמיים אפור. אז באמת, זה תהליך שנבנה ביחד, גם בחירת הבד. זה יצירה. כן, והדרך להגיע לשלמות באמת עם הדמיון של מה שרואה הלקוח, הוא על ידי חיבור. כאשר אני מתחברת אליו, אז אני יכולה באמת להבין בדיוק מה הוא רוצה. אבל אם מה שהוא רוצה, לא מה שהוא צריך, אני לא יודעת אפילו איך להגדיר את זה, לא מתאים לו, בא אליך עם איזושהי גזרה, אומר כזה אני רוצה מאיזשהו מגזין, ואת רואה שזה לא מתאים, זה לא משהו שישב עליו טוב, זה הסוג בד, אני התעקשתי שיהיה לי משי כזה, את יודעת, מחוספס כזה, וזה בסוף לא היה מספיק זורם. מה התפקיד שלך בתור מעצבת לקחת את החלום, את הפנטזיה של הבן אדם הזה, ולהגיד, תקשיב, נכון זאת הפנטזיה שלך, אבל היא לא במקום. אז זהו, אז קודם כל יש כמה אופציות, כמו שנאמר. קודם כל יש אפשרות באמת, כמו שליאב אמר קודם, לעשות שינוי ולראות באמת משהו אחר. כי אם זה באמת נוצר, זה לא סתם נוצר, זה בא איכשהו מתוכך, וצריך להבין באמת למה זה... מה דיבר אליך בדבר הזה? כן, ואם באמת יש משהו שניתן לעשות שינוי בתוך מה שנוצר, אז זה פנטסטי. ואם זה באמת כאילו מצבים של תקשיבי זה ממש לא, שזה באמת שזה אולי קרה פעם אחת, אז השארתי את זה על הסטנד ומישהי למחרת באה ולקחה את זה כאילו. אוקיי. אז זה כאילו מסתדר איכשהו. זאת אומרת, לכל מוצר יש קונה. כן, לגמרי ככה. תראי, זה אולי לא מוצא חן באותו רגע לבן אדם, והמטרה היא באמת שהוא יהיה מרוצה, כי אם הוא לא מרוצה אז אין טעם שיקח את זה, כאילו באמת שלא. ואם לא, אז באמת, את יודעת, מבחינתי כל דבר שיוצא מהידיים שלי הוא שווה ערך, יש לו ערך כלשהו. ברור. ובאמת, אם לא הוא, אז מישהו אחר. וכמה זמן לוקח בדרך כלל לעצב פריט? זאת אומרת, בן אדם בא אליך, אישה באה אליך, רוצה איזושהי סמלה. את מתחילה מאפס, נכון? את מתחילה מסוג הבד, וכמה זמן זה לוקח?
זה מאוד תלוי. היה לי איזשהו סיפור עם לקוחה שרכשה ממני סמלת קלה. מדהימה, מדהימה, יפהפיה ברמות שאי אפשר לדמיין בכלל. והיה לי את התהליך שהיא רזתה ככה ממש לפני, אז היינו צריכים לעצר את כל הסמלה ממש כאילו בשלבים לפני החתונה. אז זה באמת היה תהליך ארוך של... זה קורה להרבה מאוד קלות, לא? אצלי, כן. שזה טוב, זה משהו שגם רוצות, אז כאילו זה ממש להגשים משהו. מראש להוריד מידה. תכניסי את הבטן, לא נורא, יתעלם לקראת החתונה. לא, אל תנשמי, לא צריך לנשום, זו אופציה. את יודעת, את אישה בתוך עולם שהוא עולם עסקי. ואני מהמקום שלי, שאני הרבה פעמים מלווה אנשים בהקמה של עסקים מהבית, עסקים קטנים, יש איזושהי, אני לא אפילו איך להגדיר את זה, בואי נגיד ככה, גישה, תפיסה, התייחסות שונה אלייך בתור אישה בעלת עסק, מאשר לאנשים אחרים שאת רואה סביבך. יש איזה, את מרגישה שבתור בעלת עסק, יותר קשה לך, קל לך יותר. תראי, יש קשיים שאני חווה ככה בכל דרך שאני עושה, אם זה עם לקוח, אם זה בניית העסק שלי, אם זה בפרסום, במה שלא יהיה. אני ככה, את יודעת, עושה את ההתמודדות הכי נכונה עבורי, לאו דווקא בהתבוננות על האחר, אלא מהמקום שלי, ואם באמת אני ממש כאילו מרגישה את הצורך כן להתבונן באיזה אשת עסקים מובחרת, כן. אז אני כן דווקא אראה את זה ממקום של למידה, ממקום של לדעת מה כן או מה לא. יש לנו תמיד מה ללמוד. כן, וזה נהדר דווקא לקחת השראה או למידה ממישהו שהוא באמת גדול, ויש אנשים מספיק גדולים בחיים שלנו שיש מה לקחת מהם. אפרת, אם מישהי רוצה להשיג אותך, איך היא מוצאת אותך? את היצובים המדהימים שלך. פשוט רושים את השם שלי. אפרת לב. סנדי לב. כן, זה ישר מופיע, יש מספיק אישורים. אני קודם כל רוצה להודות לך. אני יודעת שהזמן טס. גם לך. את מקסימה, והדברים שאת עושה יפהפיים, ואנחנו באותה עיר ואני אבוא. איזה כיף. ואני מאוד שמחה שהזנת להרצאה שלי, ושזכית ושאלית בהגרלה, ואת ביקשת שיר שמבחינתך הוא שיר שמסמל לך משהו. את ביקשת לשמוע את Somewhere Over the Rainbow. כן. רוצה ככה ממש שניות אחרונות לספר למה השיר הזה? כן, את השיר הזה אני שמעתי באחד הקורסים שעשיתי, קורס של NLP ומודעות עצמית, בבית ספר שנקרא אמביציות, ומשם בא לי ההשראה לשיר. אוקיי. שיר מקסים שעושה לי תמיד טוב. וזה שיר צבעוני, ריינבו, זה מה שאת עושה, עיצוב, צבע בחיים. כן, נכון? והחיים יפים, תחייכו תמיד. אוקיי, אז חברים, אני מאוד מודה לך, מאוד מודה, רוצה בהזדמנות זאת להודות גם לליאה ופרט, המון הצלחה בעתיד. תודה, תודה. ושנמשיך לחיות בתשוקה, ובואו נשמע את Somewhere Over the Rainbow. ביי ביי. Birds fly and the
up, that's where you find me. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dream that you did to, oh why can't I? I, well, I see trees of green and red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Well, I see skies of blue and I see clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking and singing, how do you do? They really say, I love you. I hear babies cry and I watch them grow. They'll learn much more than we'll know. And I think to myself, what a wonderful world. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Be where trouble melts like a lemon drops, high above the chimney top, that's where you find. Dreams that you dare to, why, oh, why can't